שלום לכולם ותודה רבה שחזרתם לעוד סרטון, והיום 5 טיפים למניקור המושלם לפסח, והטיפ הראשון הוא שנשמור על הציפורניים שלנו נקיות, מסודרות, באותו אורך. זה חשוב תמיד ובמיוחד בתקופה הזאת שנרצה ידיים שיראו ממש חגיגיות. אני לא ארחיב על זה, יש לי סרטון שלם על איך לשייף ולסדר את הציפורניים. הטיפ השני הוא ללכת על לק בגוון ניוד. לק ניוד זה משהו שהוא תמיד תמיד מחמיא ויפה ועדין, מתאים במיוחד באמת לתקופה חגיגית, מתאים לתקופה שחלק מאיתנו עם ציפורניים פצועות, שבורות, אחרי כל המאמץ של החגים, אז לק ניוד תמיד נראה טוב ותמיד נותן מראה בריא לציפורניים. עוד יתרון של לק ניודי מעבר לזה שהוא חגיגי ומהמם, זה שבאמת הוא לא מגביל אותנו לצבע מסוים. הרבה פעמים אנחנו לובשות שמלה בצבע שחור ולא בא לנו לק שחור לליל הסדר. אז לק ניודי הוא תמיד מתאים לכל הבגדים והוא תמיד יכול להחמיא, גם אם השמלה שלנו בצבע צעקני, גם אם יש לנו המון צבעים בשמלה וקשה לנו להתאים משהו אחד, אז לק ניוד זה פתרון מצוין. אני אוהבת מאוד את הלק הזה של אסי, אבל הפורמולה שלו לא משהו, ולכן אני ממליצה בלקים כאלה לעבוד ב3, אפילו 4 שכבות, אבל מאוד מאוד דקות, ולחכות טוב טוב לייבוש בין השכבות כדי לקבל את התוצאה הכי טובה ואחידה. אז כך זה נראה אחרי שמרחתי 3 שכבות של הלק המקסים הזה, ועכשיו אני הולכת למרוח לטקס נוזלי כדי להגן על הציפורניים מהעיצוב שתכף יגיע, ורציתי להכניס פה בהערת אגב, הלטקס שלי של בורן פריטי כמעט נגמר, והם שלחו לי חדש להתנסות, שהוא מגיע בגוון, אני בחרתי בגוון סגול, אבל אני חושבת שכולם פחות או יותר אותו דבר מבחינת הפורמולה, ניסיתי אותו, ואני ממש לא ממליצה עליו, אני תכף אראה לכם איך הוא נראה, כדי שתדעו להיזהר, לא אהבתי אותו בכלל. מי שמחפשת לטקס נוזלי מומלץ, תשתמשו בלטקס הרגיל של בורן פריטי, הלבן, תמיד בתיבת מידע שלי יש לינק, אני מאוד מאוד אוהבת אותו, אני אקח לעצמי כזה חדש בקרוב. אוקיי, חוזרים לטיפ מספר 3, לק מטלי. בכל זאת, לק ניוד זה יפה, אבל אנחנו כן רוצות איזושהי תוספת, איזשהו צבע, ולק מטלי זה מצוין שוב כי זה לא מגביל אותנו לאיזה שמלה נלבש, אפשר פשוט להתאים את זה לתכשיטים. הרבה פעמים אנחנו לא יודעות מראש על איזה שמלה נלך, אבל תכשיטים זה משהו שבדרך כלל כל אחת יודעת אם מחמיא לתכשיטים בצבע כסף או בצבע זהב או בצבע נחושת, אז אפשר פשוט לקחת נגיעה של לק מטלי. זה יכול להיות החתמה כמו שאני עושה פה, זה יכול להיות נקודות, זה יכול להיות אצבע מורדת בגוון הזה, לא כל כך משנה, כל עוד תהיה איזושהי נגיעה מטלית שתחמיא לתכשיטים, וככה תהיה איזושהי הרמוניה, גם אם אנחנו לא יודעות מראש איזה שמלה נלבש. מי שבכל זאת יודעת איזה בגד היא הולכת ללבוש, יכולה להוסיף נגיעה של צבע שיתאים. אצלי למשל יש המון שמלות כחולות, אז לא בחרתי בדיוק את השמלה, אבל היא כנראה תהיה כחולה לליל הסדר, אז אני הולכת להוסיף נגיעה של כחול כהה כזה, ובחרתי בפלטת החתמה הזאת של וואו, שיש עליה צורה של לבבות, ואני פשוט הולכת לנקות את כל השאריות ולהישאר רק עם לב אחד. מאוד מאוד קל לעשות את הניקיון הזה עם סלוטייפ, ועם החותמת השקופה למקם את הלב בדיוק איפה שאני רוצה. וכך יצא העיצוב הסופי, שעליו אני מורחת טופקוט כדי לשמור ולהגן עליו, וכמו תמיד את הטופקוט אני מורחת לפי סדר המריחה של האצבעות, ככה שאני מקטינה סיכון למרוח ולהרוס את העיצוב. טיפ 5 ומאוד מאוד חשוב, תמיד, אבל במיוחד בתקופה הזאת שעבדנו כל כך קשה, וגם שינויי מזג האוויר משפיעים על האור שלנו, מאוד מאוד מומלץ לטפח את אור הידיים, אם זה עם שמן לציפורניים, אם זה עם קרם ידיים, כל דבר שככה יעזור להן להיראות במיטבן לקראת ליל הסדר, ופה במקרה הזה אני משתמשת בשמן של OPI שאני מאוד אוהבת את הריח שלו. כך זה נראה בסופו של דבר אחרי שהשמן נספג, ואני מאוד מקווה שאהבתן את העיצוב הזה, שהוא יעזור לכן לקבל השראה לעיצוב משלכן, ושיהיה חג שמח. ביי!